אהלן, מה? יופי. רגבה, PvP נגד די אפולו, שהוא קסטר, הוא מעצבן אותי בדרך כלל. יש לו כל כזה ככה כזה, יש לו גם מבטא, אני ממש גרוע בלחכות מבטאים, אז אני לא אנסה. אוקיי, אני כן. לא, אני לא אצליח. בכל מקרה, PvP רגבה, רגבה. נגד די אפולו, שואלת אותה לא באיים, אחי, אתה קסטר. באיים. אה לא, בעצם לא קסטר באיים. אה נכון, הוא קסטר בדברים אחרים. רגבה מתבלבל, זה מצחיק. בכל מקרה רגבה, שוב, מראה לנו שהוא משחק נגד אנשים רמה גבוהה, הוא קסטר שהוא גם שחקן וזה. פשוט מתבלבל בין הקסטר עם רוטרדם ומיסטר ויטר משדרים באיים. הוא משדר בכל מיני דברים אחרים. לא יודע איפה הוא עובד, בכל מקרה. לא זוכר בדיוק. בכל מקרה, PvP, מודה. אני חושב שיש לי פה את ההבנה הכי נמוכה. אבל אני מבין. כאילו, אני יודע, אני מניח שהאנליזה שלי תהיה שווה משהו לפחות. בכל מקרה, PvP זה גם בדרך כלל זריז, כן, ודיאפולו עובד בדרימהק ובעוד כל מיני דברים שונים גם. דברים שונים גם. קצת... בורתי יצא לי. בכל מקרה, הנה, בינתיים הבילדים הם אותו דבר לגמרי, עם קצת עיכובים מצד רגבה כנראה בגלל הקלדות. דיאפולו מפרט שהוא עובד גם ב-IGN, מתלהב. אוקיי, הוא בסדר. רגבה מעביר ביקורת פה על קסטרים, על HD, כי האמת ש-HD בזמן האחרון קצת אכזב בקסטינג שלו ב-IGN Origins IPL 3, כאילו הוא היה מוזר, כי he has no knowledge about this game. הוא קצת מגזים, הוא עדיין שחקת מאסטרס והוא הביא המון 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 אנשים לתוך המשחק הזה, אני לא יודע איך דיאפולו יגיב לזה, עם סמיילי שכנראה קצת מסכים. בכל מקרה, עדיין הבידים של השחקנים אותו דבר, עם החריגה היחידה שדיאפולו בונה זלות ורגבה מדלג עליו. גז שני לרגבה, מה קורה עם די אפולו? בדרך כלל טלדרי מאטר, הנה קצת מידע שמישהו אחר אמר, אבל אני שמע חכם כי אני אומר אותו. טלדרי מאטר זה בדרך כלל פורגייט נבר נגד פורגייט, זה פשוט בגלל אילוצי המפה. כי פורגייט יהיה פה חזק נגד דברים שבמפות אחרות היו יכולים להיות יותר טובים, נגיד עם רמפות ודברים כאלה. הזלות הזה בדרך חוזר אחורה להרוג כאן את הפרוב הזה, אבל הוא לא יצטרך כי פרוב הם יותר מהירים מזלותים והם גם חכמים יותר. הוא מוציא סטוקר ראשון, עוד שנייה יהיה לו 450 מינרלים, וזה נראה לי אומר פורגייט מצידו של דיאפולו. אכן, אכן, ספיידר סנס שלי דגדג, זה היה לי נעים, הפרוב הזה לא תקוע כאן, זה היה קצת פחות נעים. ודיאפולו כאן עם האגרסיב פיילון מקדימה ועם הסטוקר והזלות. בינתיים רגבה, מה הוא מוציא? סנטריז. שתי סנטריז בדרך, יש לו שני גייטווייז, השלישי עולה, יהיה לו שני סנטריז וסטוקר ברגע שדיאפולו יגיע, ואני מאמין שהוא יצליח לעצור אותו לפחות לכמה זמן, כאילו אנחנו צריכים... אוקיי, דיאפולו לא הולך לעשות לחץ עם היחידות האלה, חשבתי שאולי כן. בינתיים רגבה מנסה להבריח את הפרוב שלו קדימה, אולי לשים עוד איזה פרוקסי פיילון או משהו כזה. הפרוב הזה ימות לסטוקר הזה? אני לא בטוח האמת. כן, הוא כנראה ימות איבנטואלי, אבל הוא מושך די הרבה זמן. בינתיים דיאפולו מחכה שהריסרצ' שלו ייגמר, שב על הרבה כסף לעשות שני וורפינס לפחות ולהתקיף. בינתיים הוורפ גייט טק של רגבה עדיין לא נגמר. זה לא סטוקר, הנה וורפין לארבעה סטוקרים כמובן, כי יש את הגז, עוד מעט יהיה וורפין לעוד כמה זלוטים. והנה הריסרצ' של רגבה נגמר, עושה וורפין גם לסטוקרים בעצמו עם פורספילדים. הוא יהיה חייב להשתמש פה כדי לעשות נזק כמו שצריך, כי למי שיש יותר סטוקרים זה יותר טוב. שם כאן, מנסה לעשות סוג של וולין, פורספילדים לא יודע עד כמה הם תורמים לו, אבל נראה את המייקרו שלו בינתיים. הוא הורג סטוקר אחד ולא מאבד סטוקרים, זה דבר טוב מאוד. הוא איבד את הסנטריז שלו, עושה פה וורפין לעוד זלוטים, מאבד
וואו, אחלה של מייקרו, כי איבד רק סטוקר אחד והרג שני סטוקרים, יש לו די הרבה זלוטים עכשיו. הוא נסוג לאחור, מאבד זלוט אחד, בפרודקשן אין לנו כלום, כי ככה זה PvP. הורג פה עוד סטוקר, או מאבד, אני לא בטוח, והנה, עכשיו יש לו גם פורגייט, יש לו קרונובוסט על הדברים שלו. והוא מוציא סנדריז דווקא, האמת שנראה לי שהוא היה צריך להוציא עוד סטוקרים. אפולו עכשיו עם וורפין של ארבעה זלוטים, אגרסיביים מאוד. הפורסווידים עוזרים מאוד לרגבה כרגע, הוא יהרוג שני סטוקרים. הזלוטים אחורה ונתקעים כאן מאחורי הפורסווידים. מייקרו ממש גרוע של די אפולו. וואו, הפיילונים האלה ממש עוזרים לרגבה. רגבה מראה לנו שהוא טוב ומקורי גם למען האמת. אני לא חושב שראיתי את זה ב-BBA פעם. שמישהו משתמש ככה בשני פיילונים לטובתו. בכל מקרה, הוורפינים של די אפולו מפחידים כל פעם מחדש. בואו נראה מה הסנטריז האלה עושות. הן חייבות להיות שוות המשקל שלהם בזהב. הן גם די עשויות מזהב. פורסווילדים די טובים, מפרידים את הזלוטים משאר הכוחות. אין לרק בה המון פייר פאור, זה מפחיד אותי, אבל הסנטריז האלה מצליחות להרוג בו סטוקרים. אבל עוד וורפין אגרסיבי מאוד של די אפולו. וואו, קשה לשדר PvP, אני לא מקנה באנשים פורספילד, קצת פחות טוב של רגבה, אבל מייקרו מאוד מאוד יפה, סטאטר סטפ עם סנטריז, משהו שאנחנו לא רואים הרבה, וכן, תראו, אינקאם מוביל בשבעה. זלוטים עדיין מנסים לעשות פה נזק, הפורספילד הזה עזר קצת יותר, יש לו ריינג'ד יונטס, הוא יכול להסתובב איתם, הוא מוציא עוד זלוטים, לא מאבד סטוקרים ורגבה. עשה עכשיו בית ספר לדי אפולו. הוא ניצח 4-gate עם 3.5-gate. וזה יפה מאוד. ולהגיד לכם את האמת, אני חושב ש... אני אסתכן כאן כשאני אומר את זה כנראה. אני חושב מהרמת משחק הזאת, מהמייקרו הזה, והרעיונות האלה, של השני פיילונים, שהימים עד שרקבה יגיע ל... גרנדמאסטר קצרים, אני באמת מרגיש ככה. די אפולו זה לא מישהו שבא ברגל, כל הכבוד לרגבה, אני מבסוט עליך לגמרי. וזהו, GG. PvP מעניין מאוד, מראה לנו כמה מייקרו זה חשוב במאצ'אפים כאלה. יפה מאוד, באמת כל הכבוד רגבה. מה עוד יש לי להגיד? תודה שצפיתם, אוהב אתכם, תעשו לייק בפייסבוק, יום רביעי הבא, 26 בעשירי, ב-6 בערב, רביעי עם גבינה, נראה אתכם שם, יהיה מגניב ממש, אני מבטיח. תודה לכם ולהתראות, אוהב ממש, ממש אוהב אתכם.